בתורה התעסקו הרבה בבחורה בתולה או לא בתולה. למרות שכשביררתי אצל גינקולוג, הוא אמר לי שאי אפשר בכלל לדעת מי בתולה ומי לא בתולה, ואין קרום אטום. זה לא איזה, יש איזה קרום בתולים. מה שקורה בווגינה זה איזה אור מדולדל, יש כאלה שהוא קצת צפוף יותר, יש כאלה שהוא רחב יותר. וכששאלתי את הגינקולוג, האם אפשר לדעת אם בחורה בתולה או נבלה? הוא אמר שאין סיכוי, אי אפשר לדעת. יש מקרים שהאור קצת צפוף, אז כשנכנס איבר מין, אז מהקושי שלו הוא קורע קצת כמה נימים שם, זה יוצא דם. אבל יש בנות שלא יצא דם, כי שם הפתח גדול. אז זה במאמר מוסגר, כל ענייני הבתולים, מצא אותה בחורה בתולה, לא מצא אותה בתולה, לא קשור למציאות בכלל, וזה כל הנושא הזה עור ופרח. אבל בכל זאת התורה הרבה מתעסקת עם הבחורה בתולה או לא בתולה, שזה שטויות, כי אין קרום בתולים, איזה אור כזה מדולדל מסביב. על כל פנים, חז"ל מתפלפלים כמובן. למה הם מתפלפלים? כי בתורה כתוב שאדם שנושא, גבר שנושא בתולה, הוא חייב כתובה 200 זוז. אבל אם הוא נושא אחת שכבר לא בתולה, היא בעולה, אז הכתובה שלה היא פחותת ערך, היא כבר לא ממש חדשה. אז היא מקבלת כתובה רק 100 זוז. מנה. חז"ל עכשיו שואלים, מה הדין? תראו, תמיד אני אביא לכם סרטונים שממחישים את ה-OCD של חז"ל. כי הם לא תופסים את הרעיון ומתחילים להתפלפל בכל מיני פלפולים, שאם הם היו מבינים את הרעיון, לא היו מתפלפלים את כל ההבלים האלה. אז מה הם מתפלפלים שממחיש את ה-OCD? אומרים, מה הדין אם בחורה נכנס למקל, והמקל שחדר לתוך הווגינה שלה קרא את בתוליה, האם היא נחשבת בתולה ואז כתובתה 200 זוז, או היא נחשבת בעולה כי אין לה בתולים, ואז כתובתה רק 100 זוזים. אז נחלקו החכמים. מי החכמים האלה? בואו נקרא פה בגמרא. רבי מאיר אומר דינה כבתולה, ולדעת חכמים דינה לא כבתולה. אז מחלוקת חכמים ורבי מאיר. אגב, זה נמצא במסכת כתובות, דף יוד א' עמוד א' ודף יוד א' עמוד ב'. עכשיו זה לא, הם לא הפסיקו בנידון הזה. שואלים, מה הדין אם היא נבעלה לילד פחות מגיל 9? למה הם שואלים דווקא פחות מגיל 9? כי לפי דעת חז"ל, ילד שבעל אשת איש שהוא פחות מגיל 9, זה לא נחשב ביאה, והאשת איש הזאת לא נחשבת שהיא נאפה, ואין עליה דין עונש מוות, כי זה לא נחשב ביאה. ככה הם סוברים. אז מה הדין אם ילד בן 9, פחות מגיל 9, בעל בחורה וקרא את בתוליה, האם היא נחשבת בתולה או נחשבת בעולה? אז אחד אומר, היא נחשבת בעולה, והשני אומר, לא, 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 היא לא נחשבת, היא דינה כבתולה, וזכויותיה כבתולה, ובלשונו, אין מוקת עץ בבשר. היות ושם מדובר בילד וזה בשר, וזה לא מקל שנכנס, אז הוא אומר, אין מוקת עץ בבשר. בבשר. אז שוב, זאת ממסכת כתובות, דף י' א' עמוד א'.